שלום לכם מהכנסת, אנחנו כאן עם עדכון חדשות כלכלי של ערוץ 99, ערוץ הכנסת ודה מרקר. שלום לרן יעקב, סמנכ"ל רשות המיסים. שלום. האם הרפורמה במיסוי ירוק על כלי רכב הגשימה את המטרות שלה בפרספקטיבה של זמן? אולי אני אגיד מילה מה משמעות הרפורמה. שיעורי המיסוי על כלי רכב מזה שנים רבות היה בשיעורים מאוד גבוהים של 95% מסי קנייה. כשעברנו למיסוי ירוק, אפשרנו לחלק גדול מי שצורך רכבים שהם לא מזהמים, למסות את כלי הרכב בהתאם לרמת הזיהום שלהם. ככל שאוטו פחות מזהם, רמת המיסוי עליו נמוכה. המשמעות של כך שהצרכן יכל לקבל כלי רכב גם עם מיסים אפקטיביים של 22, 18%, 30%, מיסים מאוד נמוכים, כאשר המס הממוצע עומד סביב 60%. אז איך אתה... האם זה הקשים? כן. אכן, אנחנו... רואים שינוי מאוד משמעותי בצריכה או בשינוי הרגלי הצרכן. אם עד לרפורמה היינו עדים לקניית כלי רכב של 3% כלי רכב קטנים עד 100,000 שקל, היום אנחנו עדים לכ-20% כלי רכב עד 100,000 שקל. אכן הרפורמה הזאת הגשימה את מטרתה, אנחנו עם הרבה רכבים קטנים, פחות מזהמים וגם מן הסתם הרבה יותר זולים. אבל למרות זאת, מי שקונה רכב שמחירו בסביבות 130,000 שקלים, המחיר מתייקר ב-1 באוגוסט. המחיר מתייקר, אנחנו את הרפורמה אנחנו מעדכנים. עבר זמן רב שלא התקנו את הרפורמה, מה שאומר שהתמריצים שנתנו על פני זמן וההטבות נשחקו, כך שהרפורמה לא מגשימה את המטרה שלה, שאין אינסנטיב לרכוש רכבים שהם יותר ירוקים ופחות מזהמים, ואין אינסנטיב ליבואנים, אין שום תמריץ ליבואן להביא רכבים לא מזהמים. מהסיבה הזאת עשינו באמצעות הגנת הסביבה ומשרד התחבורה, יצרנו נוסחה חדשה בהתאם למחקר שיזם משרד להגנת הסביבה, וקבענו את אותה פורמולה שמאפשרת להתקן את המיסוי הירוק, כך ששוב נוכל לתמרץ רכבים ירוקים. אבל עדיין רכבים משפחתיים, בינוניים, שמחירם כ-130,000 שקלים, הם מתייקרים בכמה אלפי שקלים. אכן חלק מכלי הרכב ב-2014 יתרקו, חלקם לא יתייקר כלל. כבר הודיעו לא מעט יבואנים שהם הולכים כלל לא לייקר את כלי הרכב שלהם, חייבים להגיד את זה. אולי יש מקום שהיבואנים היו סופגים את השינוי הזה? אכן, כן, בעולם של שער חליפין שעובד לטובת חלק גדול מהיבואנים, היה מקום, אני חושב שהם לא עשו את זה על פני זמן, היה מקום שהם יספגו חלק מהעלייה, הם יכולים לעשות כן, ואכן יש יבואנים כאלה שהודיעו שהם הולכים לעשות ככה ולא להעלות את המחיר ולספוג חלק מהעלייה, וצריך לזכור שגם העלייה הזאת היא זמנית, כי ככל שהיבואנים יביאו כלי רכב יותר ירוקים, שזאת המשמעות, כך הפגיעה בהם תהיה קטנה יותר, אם בכלל, ושוב צריך להבין שהתמריץ הוא תמריץ חיובי לעולם שמפחית את המס בצורה מאוד מאוד משמעותית לכלי רכב ירוקים. מה לגבי רכבי דיזל שצפויים להתייקר כיוון שהם לא ירוקים ולא חסכוניים? אכן רכבי הדיזל ייפגעו כתוצאה מאותו שינוי שהולך לחול מהראשון לשמיני. הסיבה שאותם כלי רכב מתייקרים היא עוד שהנוסחה מתעלמת מהטכנולוגיה, מתעלמת מאיזה טכנולוגיה כלי הרכב נוסע, ומתייחסת רק לפליטה מכלי הרכב. כלי רכב המונעים בדיזל, יש להם רמת נוקס, סוג של מזהם ברמה יחסית גבוהה, הכל באופן יחסי, שמשפיע פחות טוב על האדם, ולכן בהתאם לנוסחה הוא מקבל ציון ירוק פחות טוב, ולא פעם, גם, אבל צריך לזכור שגם בתוך רכבי הדיזל יש מנעד כזה או אחר. למרות הרפורמה במיסוי ירוק, עדיין בחוץ לארץ המחירים של כלי הרכב זולים יותר מאשר בישראל בגלל המיסוי. מתי תורידו את המיסוי על כלי רכב? אכן שיעורי המס במדינת ישראל הם מהגבוהים, ואי אפשר להתכחש לכך, זה ברמה העובדתית. יחד עם זאת, המיסוי ירוק הפחית משמעותית את שיעור המס הממוצע מעולם של 95% מס. קנייה, עברנו לעולם של 60% ופחות מכך, ככל שהאוטו יותר ירוק, גם אתה יכול להגיע לשיעורי מס אפקטיביים של 30% ונמוך מכך. צריך לזכור שיש גם הטבות לכלי רכב היברידיים, חשמליים, פלאגין וכיוצא באלה. השאלה אם במצב שיש חוסר בהכנסות המדינה במיסים בהיקף של עשרות מיליארדי שקלים, האם יש סיכוי שבעתיד תוזילו את המיסים על כלי רכב? כלי רכב היום, אמרתי, הכלי רכב לא מזהמים, אפשר לראות גם בהשוואה בינלאומית, לא מאוד רחוקים מעמיתיהם או כלי הרכב הדומים להם באירופה. אני מדבר על כלי רכב הלא מזהמים, שיש להם ציון ירוק מאוד גבוה, בגלל שהמס האפקטיבי נמוך עליהם. כמו שאמרתי, השינוי הביא לכך שחלק גדול מהרכישות
הפכו להיות יותר רציונליות. אבל אתם תוזילו את המיסוי על כלי רכב בעתיד הקרוב, או שאין סיכוי לזה? אני לא יודע להתחייב על שנוזיל או שנעלה. כמובן, הדברים תלויים, סך הכל זה חלק, צריך לזכור שחלק, זה חלק מעולם תקציבי, מעולם פיסקלי משמעותית. לראיה, הפחתנו, כשיכולנו, הפחתנו, והפחתנו בצורה מאוד מאוד משמעותית. הטבות המס הם הרבה מעל 2 מיליארד שקל, אפילו 2.6 מיליארד שקל, כתוצאה מהמיסוי הירוק, שוויתרנו על מס, צריך להגיד את זה בצורה מאוד ברורה. אז כשהיה אפשרות, זה נעשה באופן חד משמעי. ערן יעקב, תודה רבה לך. תודה לך.